שלום איך ילדונת, ריקוד של משה אסקאיו, אנחנו מתחילים במים מים שמאל על קו המעגל, מים 2, 3, 4, ימין ניתור על ימין, צ'ה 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 בשמאל, סיכול. מכאן יש לנו סיבוב ימין, משקל, ואנחנו ממשיכים על קו המעגל בקפיצה עם דריכה על ימין, אחת קפוץ, ואנחנו ממשיכים לדרוך על ימין בשביל תחילת החלק. אני אראה את הכל ברצף, מים 2, 3, 4, ימין ניתור. צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול, סיבוב, משקל, קפוץ ו, מההתחלה, אותו דבר, תחת שתיים, צ'ה צ'ה צ'ה, סיכול, סיבוב, בפעם השנייה, אותו דבר עם המשקל וניתור, אבל פנימה, אחת, שתיים, שלוש, ענף ימין. סיימנו את החלק הראשון, חלק שני מתחיל בפעמיים צ'ה צ'ה למרכז, צ'ה צ'ה ימין, צ'ה צ'ה שמאל, שב על שתי רגליים, פני שמאלה, צעדה תימנית, אותו דבר החוצה, צ'ה צ'ה ימין, צ'ה צ'ה שמאל, שבע שתי רגליים, פני שמאלה, צעדה תימנית. מכאן יש לנו משחק עם סיכולים וסיבובים, יש לנו סיכול מצד לצד, הולכים על הקו שני צעדים ועוד ניתור כמו שעשינו מקודם עם סיכול. מכאן יש לנו סיבוב, סיבוב, משקל, סיבוב חזרה, משקל, משקל ועוד סיבוב ימינה. אני אראה את כל הרצף הזה של החלק, מאז שנכנסנו ויצאנו, יש לנו סיכולים מצד לצד, הולכים על הקו נטר וסכל, סיבוב, משקל סיבוב לשמאל, משקל משקל סיבוב לימין, וזה כל החלק השני. חלק שלישי של הריקוד, חלק שלישי של הריקוד, אנחנו מתחילים בצ'ה צ'ה על קו המעגל, צ'ה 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 לאחור, משקל סיבוב, ומכאן נכנס לנו צ'ה צ'ה ימין, סיכול, חוזרים, אחת, שתיים, אחת נקודה, אחת נקודה. אני אראה את זה שוב, את הצירוף הזה, צ'ה צ'ה משקל לאחור, משקל סיבוב צ'ה צ'ה בימין, סיכול, חוזרים על הקו, אחת נקודה, אחת נקודה. מכאן אנחנו נכנסים למרכז, צעד בימין וסיבוב הפוך שמאלה, כמו בריקוד זו ארצי, דרוך סיבוב שלוש ארבע, ואנחנו נכנסים פנימה בניתור, שני צעדים סכל, יוצאים מצד לצד, ובסוף סיבוב ימינה, וכל הפזמון חוזר פעם שנייה. אחרי שסיימנו את החלק הזה פעמיים, אנחנו מסיימים במשקל סיבוב, זה מין מעבר כדי להתחיל מחדש את כל הריקוד. אחרי שעשינו את כל הריקוד פעמיים, יש לנו קטע סיום, אנחנו נכנסים פנימה למרכז כמו בחלק השני, צ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה, שב נטר, אבל הפעם עושים סיבוב מלא צ'ה צ'ה, ומסיימים עם רגל ימין למרכז, ידיים למעלה, שלום איך ילדונת, משה אסקאיו. שלום שלום לך מולדת, קרב הנני בא לכבוד יום ההולדת, עשיתי לי מסיבה, נסעתי לטיול, עוד עולמות לראות אחרי שכבר יצאתי, כמה קשה לנדוד, חלק שמיים מכאן ומכאן, שלום לך מולדת, השיר שלך מוכן, שלום לך מולדת, השיר שלך מוכן, כיסא אוויר מלאוני בבוקר חורף חם, כנפיים שחיכוני עכשיו הרי נשם, מעל חופי יבשת אני יודע ש עכשיו הלילה גשם, לראות מה התגשם, תכלת שמיים מכאן ומכאן, שלום לך מולדת, השיר שלך מוכן, תכלת שמיים מכאן ומכאן,
שלום לך מולדת, השיר שלך מוכן. היא מצוותה וילד לארץ הניסים, תהלוכה עוברת, כולנו מחפשים. תיקחו אותי הביתה, נמאס לי בדרכים. תכלת שמיים מכאן ומכאן, שלום לך מולדת, השיר שלך מוכן. תכלת שמיים מכאן ומכאן, שלום לך מולדת, השיר שלך מוכן.